שלום, אני אבא קריר ואני פורש. ורום ורום, ורום ורום, אני פורש. איזה מכונית יוקרה אני. ורום ורום ורום, איזה מנוע. איזה מנוע, תקשיבו, ורום ורום, אני לוחץ על הגז ויוצא צליל אימתני. ורום ורום ורום, אני פורש. אני סוג של מכונית. ורום ורום ורום. מכונית יוקרתית שעולה מלא כסף, אני פורש. רבותיי, אני פורש. ברום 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 ברום, אני פורש, אני פורש. ברום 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 ברום. נתראה בסרטון הבא.